אולי אתם לא באמת מחפשים עובד, אתם סתם מחפשים מישהו שיסתום לכם חור. וזה הבדל ענק, כי כשמעסיק מחפש רק מישהו שייכנס כבר, הוא מפרסם מהר, מדבר מהר וסוגר מהר, ואחר כך הוא מתפלא למה העובד לא מחזיק. אבל כשמעסיק באמת מחפש עובד, הוא עוצר רגע ושואל, איזה בן אדם יצליח פה? מה חשוב לו לדעת לפני שהוא ייכנס לפה? מה אנחנו מציעים לו מעבר למשימות, ואיך אנחנו גורמים לו לרצות להישאר? כי עובד טוב לא רוצה להרגיש שהוא הגיע בשביל לכבות שריפה. הוא רוצה להרגיש שהוא נכנס למקום מסודר, למקום שמבין מה הוא צריך, ויודע לקבל אותו כמו בן אדם. אז לפני שאתם מפרסמים עוד מודעה, תשאלו את עצמכם בכנות. אנחנו מחפשים עובד, או רק מישהו שיסתום לנו את החור שנוצר היום? כי גיוס מתוך לחץ מביא הרבה פעמים עובד זמני. גיוס מתוך מחשבה מביא התאמה. אם אתם חושבים שיש מישהו שצריך לשמוע את זה, שתפו אותו.